שוב אני שמח לראות את כולכם כאן בחופשים ביחד איתי את ספסלי בית המדרש, ואנחנו התכנסנו לעוד שבוע להשתעשע ביחד איתכם בדברי תורה. לדאבון לב, השיעור היום הוא לא כל כך משעשע בגלל המצב שרק הולך ומדרדר. זה לא נהיה יותר פשוט, ויותר ויותר חיילים נהרגים, ויותר חיילים מאבדים איברים. יש אנשים שהחיים שלהם לעולם לא יחזרו להיות מה שהיו, גופנית ונפשית. יש במקרה הקל זה איבוד איבר, במקרה יותר מסובך זה איבוד בן משפחה או איבוד השפיות. הלכתי לבקר חולים, ואתה מזועזע לראות את השברים שנשארו מהם, והם עדיין עוד חיים. נורא והיום מה שאנשים עוברים, נורא, ואנחנו צריכים כמובן להיות מצרים על כל הטרגדיה הזו שנכפתה עלינו, ולהפיק לקחים ומסקנות כדי שנדע מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, מה אנחנו מתבקשים לעשות, ואיך נדע להפיק לקחים כדי שזה דברים כאלה לא יחזרו לעתיד. היה איזה חייל אחד, איבד את שתי הרגליים, את שתי הידיים שלו ואת הרגל. שתי ידיים ורגל. והיה שם איזה זמר מזרחי אחד שבא לשמח אותו, אז הוא שר לו, והאור בלי ידיים, בלי רגל, מנסה ככה לשמוח ביחד איתו, עושה ככה, לשמוח ביחד איתו. תבינו, שתי ידיים אין לו, הוא צמא, הוא לא יכול לקחת כוס מים. תבינו כמה שזה קטסטרופה, אני לא ידעתי אם צריך לעשות לו ביקור חולים או ניחום אבלים. הוא צריך להתאבל על הלכאורה, צריך להתאבל על המצב שלו. תראה איזה מצב נורא והיום. וההורים שבורים ביותר. היה שם זוג הורים של אחד מאלה שאיבדו את הגפיים שלהם, ואמר לי, אבא, שלחנו ילד אתלט. אתה יודע מה זה ילד אתלט? הוא היה הכי טוב בספורט בכיתה. ילד אתלט, בן 19. ותראה איזה שבר כלי אנחנו קיבלנו בחזרה מהצבא. וזה נורא והיום לראות את המקרים הקשים האלה, שיותר ויותר חיילים מצטרפים לשורות הנכים של צה"ל. ואתה משתומם לראות את אחרון אף היום ונורא שהיה, היום ונורא. ואם זה היה רק בשבעה באוקטובר עוד הכרשתי, אבל זה כל יום, כל יום, זה לא מפסיק. כנראה שאנחנו לא עושים את מה שצריך. אם היינו עושים מה שהיה צריך, אז תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורנות. אתה רואה שעדיין יש פורנות, אז כנראה שאנחנו שעננים, לא מספקים לשמיים את מה שהיה צריך, כדי שהמלאך המשחית יגידו לו ערף, אין מי שיעצור אותו. אז כשהיה את המגפה עם אהרון הכהן, אז אהרון הכהן אמר לו, משה, לך, קח את המחתה, יש מגפה. אתה רואה כאן שזה מלחמה, זה לא מגפה, זה הרבה יותר גרוע. אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו כנראה לא מתחזקים מספיק, אולי אנחנו לא מספקים מספיק תורה, אולי אנחנו לא עושים מספיק תשובה, אולי אנחנו לא בוכים מספיק. אבל אם אתה רואה דבר כזה חרון אף, ואל תגיד, זה לא קרה למשפחה שלי, זה כולנו משפחה אחת, בני איש אחד אנחנו. חז"ל אומרים בקופי במסכת שבת, אחד מבני החבורה מת, כל החבורה תדאג. ובלמיטת שבועות, חז"ל אומרים שכל ישראל ערבים זה לזה. אתה רואה מקרים טרגיים איומים ונוראים, וזה עוד נקרא פצוע קל, אדם שאין לו רגל. מה תגיד על כאלה שהם מורדמים ומונשמים? כאלה שהם פצועים אנוש? כאלה שהם פצועים קשה? אני לא מדבר על ההתמודדות של כל החיים. הוא אמר לי, מי תתחתן איתי? תראה ילד בן 18-19, באמת שואל, מי תתחתן איתו? ואנחנו באמת מבכים ומאחלים לו את הכי טוב שבעולם, כמובן, אבל תשאל את השאלה הזאת, מי התחתן איתו? בלי ידיים, בלי רגל, נכה צהל. אז מה עכשיו הוא יצטרך לקבל להתפשר גם על אחת נכה? זה את כל החיים שלו הוא מסר בשביל המדינה. ומה אלה בכנסת? אז ראש האופוזיציה החליט לומר, אתה יודע מה? אנחנו נעשה ממשלה חלופית, בוא נוריד את נתניהו. אז לא למדנו כלום, לא למדנו כלום. אז למה מיליתם את כל הארץ בסיסמה יחד ננצח? אין יחד, אין יחד. הכל קלישאה, זה סתם שקר, לא באמת אתם מתכוונים לזה. אז מה אתה רואה מכאן?
שכנראה יש איזה משהו בשמיים שרוצים להעיר אותנו, כי אם היינו מספקים מה שהיה צריך לספק, אז לא היו מתים יותר חיילים, וכל יום מותר לפרסום, וכל יום אתה רואה חיילים יותר צעירים מהקודמים. אתה מזדעזע, אתה מזועזע, איך יכול להיות שזה כבר הפסיק להטריד אותנו, מרוב שהתרגלנו כל יום, עוד מתים ועוד מתים, כבר הרגש נהיה מחוספס, כהה, כבר אתה לא מרגיש. בהתחלה שמעת בשבת הראשונה, אני זוכר, יצא מוצאי שבת שמחת תורה, יצא, אז בדקתי, היה לנו טילים פה בירושלים, היה אזעקות, בדקתי בחדשות, אמרו 100 הרוגים, יצא לנו הלב. 100 הרוגים, הלב נשבר, לא האמנו בכלל למספר הזה. עד שזה הגיע ל-1300, ומי בכלל מתרגש מזה היום? מי מתרגש? אתה רואה, מאלה הרוגים, יש כאלה שהמצב שלהם עוד יותר גרוע, לא בטוח מה כבר היה עדיף. היה עדיף שימות, או היה עדיף שיחיה במצב כזה אומלל, שאין לו אפילו יכולת לקחת כוס מים להכניס לפה שלו. זהו, כל החיים ככה. ויש מקומות שהיד נגדעת, או שגודעים אותה כי התנפל עליו כל המבנה, אז גודעים אותה כי אין ברירה, הכל מרוסק, אין מה להציל, אז הוא לא יכול לעשות יד תותבת. אי אפשר. יד תותבת זה כשיש מה להזיז. כשחתכו לו אותו מהכתף, אין מה לעשות עם זה. מה תעשה? ושתי ידיים חתוכות מהכתף ואין לו רגל. ללך, הוא לא יכול. לקחת כוס מים הוא לא יכול. הוא נכה עם אחוזים גבוהים. יש כאלה 100% אחוזי נכות. זה במקרה הקל איבוד איבר. במקרה היותר מורכב, איבוד בית משפחה שלא רוצים להתנחם ההורים. דיברנו על זה שבוע שעבר, וגם היום יש לנו שיעור על הסוגיה, על ניחום אבלים, שההורים לא רוצים להתנחם. הביאו למדינה את הדבר הכי יקר שיש להם. אתה יודע מה זה ילד? עד שהוא גודל, עד שבא בן, עד ששמחת בברית מילה שלו, לא ישנת בלילה, הלכת לחתל אותו, הלכת להחליף לו, היה חולה, לקחת אותו לרופאים. עד שהוא גדל, שלא התחבר עם איזה אנשים, כל מיני אינשי דלה מעלי. הלכת, בסוף אתה שולח אותו לצבא כדי שיציל את המדינה, ובסוף מה הצבא מחזיר לך, ארון? אז נגיד שהחזיר ארון, אבל תלמדו את הלקח, תפיקו לקחים, תפסיקו עם המריבות, זה לא נגמר וזה גם לא ייגמר. אחרי המלחמה יהיה פה יותר כאוס ממה שהיה לפני. הרי זה ברור שזה תגובה צונמי, זה ברור. עכשיו זה השקט לפני הצונמי. הלוואי גם היה שקט, גם זה אין. כל פוליטיקאי מצחצח את החרבות בשביל להכין את המלחמה ליום שאחרי שהוא יידרש לתת תשובות. מה תעשה? אז אחרי זה אתה אומר יחד ננצח? אז על מי אתם עובדים? על מי אתם עובדים? מי צריך אתכם בכלל? מי יודע אם לא נמכרנו אני ועמי? איך יכול להיות דבר כזה בעולם, מחדל כזה, פשיעה, שעד היום אפילו העיתונאות חוץ, ה-BBC וה-CNN וכל העיתונאות חוץ, כולם תמאים על המדינה, איך לא ידעו את הדבר הזה? וכבר התפרסם מחקר שלאחרונה, אתמול או היום בבוקר, התפרסם שהתצפתניות כבר ראו שהולך, ראו אותם עושים תרגילים, הודיעו, והקצינים הבכירים שתקו. אז מה, מישהו לא מחר אותנו? כתוב בפסוק, אם לא השם מחרם, אם לא צורם מחרם והשם מסגירם. זה בפסוק בפרשת האזינו. אתה רואה תופעות שאי אפשר להכיל אותם. אני לא יודע אם אתם מסתובבים בבתי קברות בלוויות, אני לא יודע אם אתם מסתובבים אצל חולים ולמנחמים חולים או מנחמים משפחות, תופעות אתה לא מסוגל להכיל אותם. אז אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ויודעים שהכל לטובה וחשבונות וגלגולים, אבל עדיין משהו נדרש מאיתנו. אז יש איבוד איבר, יש איבוד בן משפחה, ויש איבוד שפיות. למעלה מ-300 חיילים ביקשו הפניות לקבן. זה קצין בבריאות הנפש. מעל 300 חיילים. ורק השבוע עמותת ערן, ראשי תיבות עזרה ראשונה נפשית, פרסמה נתונים שמאז תחילת המלחמה התקבלו למוקד הסיוע שלה יותר מ-100,000 פניות של אזרחים שמבקשים עזרה נפשית. לא מתמודדים. המדינה פה מכניסה אותך ללחצים. עכשיו, אם לפחות עוד היינו בטוחים שאלה שנמצאים בקודקוד עושים את הכל לטובתנו, עוד היינו יודעים, אתה יודע מה? מה נעשה? זה מלחמה.
אבל עושים הכל לטובתנו, בשעה שאנחנו נמצאים במלחמה, והוא אומר בוא נקים ממשלה אחרת, זה הכל לטובתנו. אני לא בעד זה ולא בעד זה, אלה ואלה נשרפים בבית הדשן. אבל אתה רואה שאנחנו בשעה שאנחנו מדממים, העם מבקד בניו, האדמה, כל דמי אחינו זועקים אלינו מן האדמה, אתם עוד מעיזים לעשות, להגיד עכשיו באמצע המלחמה, בוא נקים ממשלה אחרת כי ביבי נכשל. אתה לא מבין שאתה, מה שאתה עושה, אתה מרפא את הידיים של הלוחמים. כשלוחמים באים ונותנים את הנשמה שלהם, מסכנים את החיים שלהם, הילדים שלהם יכולים להיות יתומים, ההורים שלהם יכולים לשקל אותם, הנשים שלהם יהיו אלמנות, והם קוראים קריאת שמע במסגד, אתה תגנה אותם? מה הם עשו? קראו קריאת שמע? אתה מעיז עוד לגנות אותם? תיכנס אתה לעזה, נראה אותך. תיכנס אתה לג'נין, נראה אותך. בסך הכל קראו קריאת שמע במסגד, במקום לגבות אותם. מה הם אנסו? מוסלמית אנסו? אנסו ערבייה? שחטו תינוקות? קרה קריאת שמע. אז מה קרה? מה בגדיל? לא תיתנו קצת גב ללוחמים שלכם? זה מרתיח את הדם, מרתיח את הדם, אתה לא מסוגל. זה הכי קל לשבת לך באולימפוס שם על גבעת רם ולחלק הוראות. תרד לעם, תראה את האנשים מתמקקים בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים. תראה אותם, את האנשים בני 18 שלתנו את החיים. אתה יושב לך שם עם 200 שומרי ראש מסביב שלך ומכה על הבטן אחרי שאתה יורד למזנון של הכנסת. אתה תבוא תיתן מוסר לחיילים. אתה משתומם, אתה משתומם. וזה 100,000 פניות של עזרה נפשית שכן פנו. כמה לא פנו וצריכים עזרה נפשית? חצי מדינה, חצי מדינה באבל. אין מי שלא מכיר מישהו שלא נפגע, אין מי שלא מכיר. אמר לי איזה אבא אחד, 7 ילדים יש לי, 7 ילדים. 7 ילדים שלו, 7 בנים, כולם בעזה. הוא אומר, אנחנו לא ישנים, לא אני ולא אשתי. אין לנו יום, אין לנו לילה, לא מסוגלים לאכול, לא מסוגלים לשתות, כל דפיקה בדלת מקפיצה אותנו, כל טלפון מקפיץ אותנו, טלפון לא מזוהה, אנחנו מתים מפחד. 7 ילדים. אז במקום שתגבה את הלוחמים שלך, אתה עוד מגנה אותם על קריאת שמע, על זה שנטעו עץ לזכר אחד הלוחמים שנהרג, נטעו עץ בעזה, צהל מוקיע את זה. למה אתם מוקיעים את זה? מה הוא עשה בסך הכל? נטע עץ בעזה. על הצד שהעזתיים יחזרו, נהנו, נטעו להם עץ. מה אתה רוצה? מה עשו שם? מה עשו? דברים כה מקוממים שהפה לא יכול לתאר והשכל לא מסוגל לשער. לא מסוגלים להכיל את המצב הזה, לא מסוגלים.